אנחנו מתכוננים למשחק מאוד מאוד חשוב ומאוד מאוד קריטי עבורנו. אנחנו כבר בשלב מתקדם בטופ 16, והחשיבות של המשחקים ושל המשחקי בית במיוחד היא עליונה. ראינו את ג'לגיריס הרבה פעמים לאחרונה, שהיא קבוצה שנמצאת בכושר טוב. נתנה משחק יוצא מן הכלל שבוע שעבר נגד צסקה, קבוצה חזקה מאוד בעצמה ויכלה גם לנצח. קבוצה עם הרבה יכולת התקפי וקבוצה שמשחקת בסגנון שמאוד מתאים להרכב שלה, וקבוצה שאנחנו יודעים שאנחנו צריכים להיות מוכנים עליה וטוב נגדה כדי לנצח, וזה מה שאנחנו מאוד רוצים לעשות. תמיד קשה לשחק נגד קבוצה שאין לה מה שבעצם מגיע לכאן ללא לחץ. ג'לגיריס מגיע לכאן באמת הכי ללא לחץ, אין להם שום דבר להפסיד ולכן יש הרבה. איך אתה מכין את השחקנים שלך למצב כזה, למרות שיש לך שחקנים מאוד מנוסים, אני מאמין שדיברת איתם על זה? אז זה בדיוק העניין, שאם אתה רוצה להכין אותם לזה, אז אתה כבר מזמין את זה. אתה לא מכין אותם אף פעם לתסריט שבו לך יש מה להפסיד. אתה מחנך ואתה מלמד את הגישה ואת הפילוסופיה של להיות קבוצה ווינרי, שאנחנו באים בשביל לנצח ולא בשביל לא להפסיד משהו. זה כבר מזמין צרות. אז נכון שהדברים שאמרת לגבי המצב של שתי הקבוצות הן נכונות, אבל הן לא קשורות להכנה המנטלית שלנו או להכנה הפסיכולוגית שלנו. אנחנו רואים את המשחק כי חשוב וחשוב מאוד, ורוצים לנצח אותה בשביל זה. לא משנה מי או בין מולים. איזה? חגיגות העשור, המשחק מול ג'לגיריס לפני 10 שנים. הייתי שם. בשביל זה אני שואל אותך. המצב היום הוא כמובן, הוא שונה לחלוטין. המשחק הזה היה המשחק על הפיינל פור, שהפיינל פור באותה שנה, כי זכור לכם היטב, היה אמור להיות והתקיים בסוף של דבר בתל אביב. אנחנו היינו עם ניקו ועם שרס ועם אנטוני ועם טל בורשטין ועם גור שלף ועם מסיו בסטן ועם דיוויד בלו, נכון? וג'לגיריס היו עם ארוידס סבוניס, נכון, ועם אד קוטה, ועם תנוקה בירד, ועם בגצקיס, וזה נורא מעניין לחשוב איפה כל אחד מהם נמצא היום. וכל אחד מהם, אני שמח להגיד, נמצא במקום טוב. קיבלתי היום דש מג'ו פורטה, מאד קוטה, שזכור לנו היטב, הוא גם שיחק אצלי אחרי זה בדינמו סיינט פיטרסבורג. ואני בידי פעם זוכה לראות את אמר סבוניס, ובגצקס הוא קולגה והוא חבר שלי, ניצח אתמול ועלה לשלב הבא ביורופ קאפ.
כמובן ניקו פה אצלנו, ודייביד עוד משחק אצלנו, הוא אגב היחידי מכל אלה ש... כן, לא, גוסטס משחק באיזשהו מקום. ו... כן, אצלנו. ו... סלנגר עוד משחק איפשהו. כן. זה משחק, אתה יודע, זה היסטוריה והיסטוריה, חלק מההיסטוריה המדהימה של הכדורסל ובכלל ושל מכבי בפרט. ומחר זה סוג אחר של משחק. לנו זה באמת יכול לקבוע המשך במפעל הזה. וז'לגיריס היא קבוצה ש... שהוכיחה שלמרות המאזן שלה היא לא מפסיקה לשחק. היא קבוצה עם מלאת אנרגיה ועם יכולת התקפי יצאת מן הכלל. וקבוצה שיכולה לסכן, ואנחנו צריכים להיות מאוד מאוד דרוכים ומוכנים עליה.